טוב, שלום לכולם, אנחנו בעוד פרק של הפודקאסט שלנו, שבו אני מארח תלמידים, תלמידי עבר, שמשתפים אתכם ואותנו בחוויה שלהם, בתהליך הזה שנקרא English for You, והיום אנחנו מארחים תלמידה עם משהו שכולכם מחכים תמיד לשמוע, את אותם אנשים שהצליחו לעשות את זה. אני אתן לכם ספוילר קטן, אותה גברת שתכף נציג אותה, עשתה את זה אפילו ביג טיים בצורה מאוד חריגה, אז אנחנו נתלהב מההצלחה שלה, אבל לזכור שמה שתשמעו ממנה היום זה חריג. אז בואו נגיד יפה שלום לעמליה. בוקר טוב, עמליה. בוקר טוב. אז עמליה, המיקרופון שלך, בואי תציגי את עצמך איך שבא לך, כדי שהצופים שלנו קודם כל יכירו אותך. אז שמי עמליה גונן, ואני אם לארבעה ילדים, וגדולים, ופרשתי. יצאתי עכשיו לגמלאות, והחלטתי שאני עושה לעצמי. הילדים שלי דוברי אנגלית בצורה רהוטה, והשקעתי בהם המון כי זה היה החסר שלי. ואני שמחה מאוד שהגעתי לפה. אנחנו גם שמחים שאת איתנו, אז בואי באמת נפתח בכך שאיך הגעת אלינו. זאת אומרת, מה הייתה המחשבה, איך נתקלת בנו? אז אני אספר לכם, הבת שלי הקטנה היא מורה לאנגלית בירושלים, והיא גם רכזת של כל נושא האנגלית בכמה בתי ספר. והיא ראתה בכיתה שיש מספר רמות, והיא לא הבינה מאיפה זה נובע, והיא אספה את הילדים ככה באופן אישי, ושלושה שהם היו ממש מבריקים, סיפרו דווקא שי שהם בוגרי הקורס שלך. וואו. הם עדיין לומדים אצלך, אם אני לא טועה. והיא אמרה לי, אמא, תשמעי, את תמיד אמרת שנקודת החולשה שלך זה הקטע של האנגלית. את תמיד פחדת לגעת בזה. אז אולי, בואי, תראי, זה עובד מאוד מאוד יפה. אמרתי, תשמעי, מה את מראה לי עכשיו צעירים, בתי ספר יסודי? מה את באה להשוות אותי אליהם? אני בת 62, עם קילומטראז' ארוך. ועם עיבוד כמה תאי זיכרון בדרך, אז מה, זה יתאים לי? אומרת לי, אמא, בואי תנסי, השיטה הזאת נראית לי מעולה לך. אז אמרתי לה, טוב, בואי ננסה. קודם כל, התחברנו לסדנה מקדימה, משהו כזה, זה חודש, משהו כזה. אוקיי. ולהגיד לך את האמת, שי, התאהבתי בזה. היית בסדנה לתרגול אנגלית. הייתי בסדנה לתרגול. כן, אוקיי. וממש ממש התאהבתי בזה, ואני אגיד לך גם למה התאהבתי בזה, כי כשרציתי מאוד מאוד מאוד, לפני 30 שנה, לדעת יותר טוב אנגלית, הקלטתי, ביקשתי מחברה טובה שלי, שתקליט את עצמה, ושאני אשמע את זה בטייפ. אוקיי. היא עשתה את זה בצורה כל כך טובה, והיא לא הסכימה לקחת ממני כסף, אז הפסקתי. אבל הרגשתי שעכשיו אני חוזרת למה שעשיתי, רציתי מאוד לעשות לפני 30 שנה. ובגלל זה התאהבתי בזה. ומה היה הרעיון אז, מאחורי המחשבה, לבקש מאותה חברה להקליט את עצמה? כי רציתי לדעת יותר. רציתי לשמוע איך הוגים את המילים. רציתי שזה יהיה זמין לי ונגיש לי, ושאני בדרך לעבודה, אני גרה בפתח תקווה, עבדתי שנים ארוכות בתל אביב, יש המון פקקים בדרך, לנצל את הזמן לדברים הטובים. וראיתי בזה דבר מאוד טוב לניצול הזמן. בדרך יפה. אגב היום, כן. כשהתחברתי אליך, תודה לאל, אני לא לוקחת את זה כפעם אחת לשמוע וזהו, זה מלווה אותי. אני מבשלת יחד עם זה, אני משפצת את הבית יחד עם זה, כל דבר זה מלווה אותי, יש לי אוזנייה קטנה, איפה היא? במצרה, כן, הנה. יש לי אוזנייה שהיא צמודה אליי ואני שומעת אנגלית, וזה עושה לי טוב. לא יודעת אם אני קולטת את רוב הסיפור, אבל 20, 30, לאט לאט זה עולה, נקלט,
וזה עושה לי טוב. זה עושה טוב. אני חושבת שזה יעשה טוב לכולם. איזה כיף לשמוע. עמליה, שאלה קטנה, בוא נקשה על העניין. אתה יודע, את אנשים מקשיבים לך ורואים כרגע ושומעים את ההתלהבות שלך. אני יודע לספר, כי דיברנו בשבוע שעבר או לפני שבועיים, את היום נמצאת במקום אחר וזה נותן המון סיפוק, אבל בוא ניקח רגע את עצמנו שנה לאחור, בנקודה שהתחלת לתרגל אנגלית בצורה שכזאת. הרי את יודעת, הרבה אנשים אומרים, תשמע, זה מאוד סיזיפי, זה מאוד קשה, רמת האנגלית מאוד גבוהה לפעמים, המון מילים אני לא מבין, איך אני אמור לתרגל בצורה שכזאת? איך הייתה החוויה שלך בשלבים הראשונים? בשלבים הראשונים לא היה לי קל. גם לי היה מאוד מאוד קשה. ואני לא אספר לך שיותר מזה, שכששמעתי את הטקסט בפעם הראשונה, ואני לא אשכח, זה היה משהו עם ארמון בקינגהאם. אוקיי. ושמעתי את הטקסט הזה, ואני אומרת, אני קוראת לבן שלי, אומרת לו, בוא, תגיד לי, קשה לי לשמוע את כל ה-20 דקות בבת אחת. מה אתה מציע לי לעשות? כל 5 דקות, לנסות לתרגם. שי אמר לנו בסדנה, שתיקחו לכם תבניות. אני לא מזהה בכלל תבניות. אמרתי, אני לא מזהה מה זה תבניות. אמרתי לו, מה הוא רוצה בכלל? והבן שלי אומר לי, האמא, תשמעי את כל הסיפור. זה מאוד מאוד יפה. תשמעי את כל הסיפור, ותסמני מה את לא מבינה. אמרתי לו, אלירן, אני צריכה לסמן את כל הטקסט. אז הוא אומר לי, הפעם הראשונה קשה, השנייה קשה, השלישית קשה, אחר כך המילים יהיו מוכרות לך, ותוכלי לעשות עם זה אפילו יותר, תוכלי לזהות את התבניות, תוכלי לזהות עוד כמה דברים. ובאמת, הוא גם התכנס למה שאתה אמרת לנו בסדנה, כי באמת זה נתת לי את הכלים, נתת לי את הכלים, לא היה לי קל, זה דרש ממני מאמץ, זה דרש ממני להפוך את זה לחלק מהחיים שלי, אין מה לעשות, כי אני רציתי את זה מאוד, אולי רציתי את זה גם יותר מדי, אני לא יודעת, רציתי את זה, לא רציתי לחכות 3 שנים, רציתי לקבל פירות קצת יותר מהר, ואז הרגשתי שאני צריכה להקדיש לזה קצת יותר, וזהו. אז מה באמת עשית? זאת אומרת, כמה תרגלת? את אומרת, הכנסת את זה לשגרת היום שלך, מה זה אומר? שמעתי את זה לפעמים 4, 5, 6, 7 וואו. פעמים ביום. וואו. אני עולה להליכון עם זה, אני שומעת 3 פעמים, כי אני מתעמלת שעה, אז אני יחד עם זה, אני מבשלת, זה עושה לי כיף. זה לא דבר שהוא, זה נותן לי מאוד, הרבה מאוד סיפוק. אז קודם כל, באמת, צריך לציין את זה, במיוחד לאלה ששומעים אותנו אולי אפילו בפעם הראשונה. מה שאת עשית זה מאוד חריג. לתרגל את השעה וחצי ביום, סוג של מה שאת מתארת, זה המון. זה לשמוע 4-5 פעמים ביום, זה המון. אז אין ספק שזה נכנס, אבל בואו נודה בעובדה, צריך פה כוח רצון מטורף, יכולת התמדה מטורפת להגיע למצב שכזה. אז בקטע הזה, שפו. כמה זמן בתוך התהליך כבר הרגשת שהדברים זזים, מתחילים ככה לחלחל? אני חושבת אחרי 0.5 שנה. אחרי 0.5 שנה. אמרתי, המבחן האמיתי שלי יהיה כשניסע לחום. כן, אוקיי. ובאמת נסעתי לחום לפני חודשיים, 3 בערך, ובהתחלה קצת חששתי, אבל אחר כך כשנכנסתי לחדר אוכל, והיה משהו שמאוד הפריע לי, ואי אפשר היה לתקשר בלי לדבר אנגלית, ואז דיברתי ככה בצורה מאוד מאוד יפה, ועוד הוא עצבן אותי, והוא לא שמע לי, וביקשתי לדבר עם הממונה עליו, ואז הגיע הממונה, והכי הרבה שמחתי שהשגתי בדיוק את מה שרציתי. וכל זה בשפה האנגלית. וכל זה בשפה האנגלית, ודאי, ודאי. וכל זה שנכנסת לסיטואציה שאתה עשה לחול, ואת חוששת. זאת אומרת, נכון. בנקודה הזאת, עוד לא הייתה לך את ההבנה שאולי משהו השתנה ברמת האנגלית שלך. נכון מאוד, נכון מאוד.
זה נתן ואז... לי באמת את הגושפנקה, שבאמת, עמליה, את עשית איזשהו צעד בחיים טוב. אז איך תסבירי את העובדה הזו, שבמשך יותר, כמה זה היה באיזושהי נקודה, כבר 10 חודשים בתהליך, אם אני עשיתי פה את המתמטיקה? קצת פחות. אז 9 חודשים בתוך התהליך, אין לך את ההבנה, לפי מה שאת מספרת, שמשהו קרה איתך, שיש כאן איזשהו שינוי, טסת לחול בחשש מלא, שאולי לא תצליחי להסתדר עם השפה, ואז קרה קסם, נקרא לזה. נכון. מה, איפה הפער? זאת אומרת, מה, הרי זה לא שבטיסה פתאום למדת לדבר אנגלית. לא, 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 זה, אני אומרת זה הרבה מאוד בזכות הלימוד, הנכון גם, זה השינון, הלימוד, שאני שמעתי, דרך אגב, גם הטקסטים מאוד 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 מעשירים, הם טקסטים מאוד מיוחדים, פייר, זה טקסטים שאתה לא עכשיו מנתח את ה... אני לא יודעת את ה... יש טקסטים שממש משפטים שלמים משמשים אותך ביום-יום. יכולים לשמש אותך ביום-יום. אם אתה ככה מפנים אותם, אז זה יכול לשמש אותך ממש ביום-יום. הרבה פעמים כשאני שומעת את הטקסטים, אני אומרת, וואו, זה מתאים למקרה הזה והזה. דיברתם על יעילות, דיברתם על, אני יודעת, הרבה דברים שאני, והרגשתי שלקחתי חלק גדול מהמשפטים שלכם לחיי היום יום שלי, וזה לא, באמת, זה היה, בהתחלה חשבתי, יאללה, איך הם המציאו את הגלגל, ואני אמרתי, יאללה, זה, כל הכבוד, פר, זה קלה, זה קלה, לי זה קלה בום, לי היה ממש בינגו. את כרגע מדברת מתוך החוויה שאחרי. טסת לחול, הרגשת שאת מתמודדת, ואין ספק שאת מתארת משהו שנתן לך הרבה מאוד ביטחון. אבל אני דווקא רוצה לנסות להעביר לחבר'ה ששומעים אותנו כרגע איזושהי תחושה שהם נמצאים בה. זאת אומרת, את כבר עברת המשוכה הזו שאת מבינה את היעילות של העניין. הרי הרבה אנשים אומרים, איך מהמקום הזה שאני רק שומע אנגלית כל היום, אף אחד לא מדבר איתי, אף אחד לא בודק אותי, מהמקום הזה אני אמצא את עצמי, מחר גם מתווכח באיזשהו חדר אוכל בחול באנגלית, ואני מצליח להתבטא כפי שאני רוצה. אז מה אני לא רוצה אני לבוא ולהגיד, לבוא ולתת את ההסבר שלי, שאני כבר אומר אותו המון המון פעמים, אבל מעניין אותי, מה התובנה שלך? למה יש כל כך פער בין עמליה שלפני הטיסה ועמליה שאחרי הטיסה, ששנינו מבינים ששום דבר לא קרה בתוך הימים הללו? הרי מה? כי משהו יצא החוצה, כי משהו פתאום הסתדר, כל הנקודות התחברו ככה באיזשהו קו אחד? כן, זה בדיוק ככה. הרבה דברים התחברו, וגם הפחד שהיה לי נמוג. והצלחתם, איך אומרים, לתת לי קצת יותר ביטחון עצמי בלהביע את עצמי. קצת יותר ביטחון. וזה דבר שהיה מאוד חסר לי לפני כן. אני אמרתי לכם, התחלתי את השיחה בזה שברחתי מאנגלית. כל הזמן איפה שהיה קצת קטע של דוברי אנגלית, היית מוצא אותי ממש בפינה במסדרון. נחבט על הכלים. כן, ודאי, ודאי, כי בלטתי בהרבה דברים אחרים, וזה לא רציתי שאף אחד יחשוף את הנקודת חולשה שלי. אז זה, ומי שזיהה את זה מאוד מאוד, זה הילדים שלי. ובגלל זה גם הבת שלי חשפה אותי לזה. והיא אמרה לי, עמליה, אין, אמא, את הפעם עושה בשבילך, היא ייתן לך המון. כל החששות שלך וכל החרדות שלך, זה ייעלם לך. ככל שתשמעי יותר. אין ספק. ככל שתשמעי יותר, ככל שתביני יותר, אז זה ייתן, אין ספק, בהחלט אין ספק. פשוט כיף לשמוע, וכאן זה באמת המקום להסביר את הנקודה הזו שאנחנו חוזרים עליה המון המון פעמים. העובדה שאתם שומעים אנגלית על בסיס יומיומי, over and over again, ועמליה עשתה את זה בצורה הכי הכי שאפשר, אין ויכוח לגבי הדבר הזה, תבניות הדיבור שוקעות, והן שוקעות וממשיכות לשקוע והן נאגרות ונאספות עד לנקודה שאתם צריכים את זה.
ולאנשים קשה להבין את זה, קשה להבין את הנקודה שאם הם בוחנים את עצמם, אוקיי, בוא נראה מה למדתי החודש, זה לא בדיוק יוצא. אבל כשאתה מתעצבן, ואנשים, תבינו נקודה מאוד חשובה, שאנחנו מתעצבנים ורוצים לבטא את עצמנו, אנחנו בורחים קודם כל לשפת האם שלנו. זה טבע האדם. והיכולת של בן אדם להיות במצב מלחיץ, נקרא לזה ככה, ולדבר בשפה האנגלית, ולהעביר את המסר שהוא רוצה, אין ספק שמשהו טוב יצא מהדבר הזה, ובוא לא נשכח, עמליה הגיעה לנקודה הזו אחרי 10 חודשים. זה חריג. בוא נוריד בפניה את הכובע על ההישג הזה, אבל זה חריג. כי אני יודע לספר לך, ואת מכירה, ואת שומעת אותי לא מעט, סביר להניח, אנשים לרוב עושים את זה בין 2 ל-3. אז באת ואמרת, אני לא רוצה 3 שנים לחכות, אז לחץ על הגז מאוד חזק, זה הצליח לך. יש כאלה שלא מצליחים לעמוד בקצב הזה. כי לשמוע 4-5 פעמים ביום זה מתיש, ויש אנשים שפשוט מתייאשים. אבל בהקשר הזה, כל הכבוד לך, ולחלוטין יש פה הישג שהוא, אני לא יודע כמה אנשים באמת מסוגלים להבין אותו, אבל זה הישג מאוד מאוד משמעותי, חברים, הישג מאוד מאוד משמעותי, ועוד לא אמרנו די, נכון? ודאי שלא, ודאי שלא. אנחנו קובעים לנו יעד שאחרי 3 שנים, וזאת המטרה שלי, נכון. לדבר איתך את השיחה הזאת באנגלית. נכון, נכון. קבענו דייט לעוד במלאות 3 שנים. עוד 2 שנים, בדיוק. עוד 2 שנים, שנה עברה, חלפה. עכשיו, דרך אגב, עוד מה שאני רוצה לספר לך, שלפני 1.5 חודש התחלתי להעסיק עוזרת שדברת רק אנגלית. אוקיי. כן, ואמרתי לעצמי, בהתחלה אמרתי לעצמי, טוב, נראה מה, איך אומרים... תעלי לגג, תתחילי פה, תעשי שם, תעשי קודם את זה, אחר כך תעשי את זה. איך אומרים הבק באנגלית? איך אומרים? בקיצור, מה שנקרא, לא מרימים ידיים, נתתם לי את הביטחון, והתחלתי לדבר את האנגלית. ומה שהכי טוב עשה לי, זה כשבעלי שמע אותי, הוא אמר לי, עמליה, חל שינוי. את מדברת. אופה, אופה. אז אמרתי לו, טוב, יעקב, זה דברים פשוטים, זה רק עוזרת, זה רק פה, זה רק זה. אמרתי לי, לא, אמרת כמה דברים שבכלל לא הבנתי אותם. וואו, איזה כיף לשמוע את זה. אז זה גם עשה לי טוב, זה גם נתן לי ביטחון. ושתבין שכל דבר כזה, כל פידבק כזה, זה נותן לך את הביטחון להמשיך ולנסות ולעשות עוד ו... הדבר הראשון שאחרי השיחה שלי עם אותו מלצר, הדבר הראשון הרמתי טלפון לבת שלי, ואמרתי, תשמעי, טליה, את לא יכולה לתאר לעצמך מה קרה לי. לבת המורה לאנגלית. המורה לאנגלית. כן. אמא, אני גאה בה. איזה מדהים. זה מדהים לראות לפעמים, את יודעת, החיים זה אוסף של פניות, אני קורא לזה, ולפעמים אתה עושה פנייה אחת מסוימת, מקבל את הביטחון, וזה גיים צ'נג'ר, זה פשוט כאילו גיים צ'נג'ר. ואין ספק, ואני אגיד את זה שוב, שהעובדה שאת במשך 10 חודשים התמדת מבלי לשאול את עצמך שאלות, מבלי לפקפק בתהליך, מבלי ולו לגלות ספק לשנייה אחת, ואז בנקודה שהיית בחול, ראית את התוצאה, איך הכל נשפח החוצה בכזאת טבעיות, אמרת, אוקיי, עכשיו הבנתי. עכשיו זה כבר לא צריכים לשכנע אותי, עכשיו אני מחייכת מאוזן לאוזן. נכון מאוד. נכון מאוד. ותדעי לך, תדעי לך שאנחנו כל שנה, זה לא קלישה, זה דבר אמיתי, כל שנה, התקופה שבה אנחנו מקבלים הכי הרבה מחמאות, זה תקופת החגים, חגי תשרי, או קצת גם אחרי, ולא בגלל, כי אנשים מתקשרים להגיד לנו חג שמח, בעיקר בגלל העובדה שהם היו ביולי-אוגוסט בחול, תקופת החגים אנשים טסים לחול, ושהם חוזרים, הם עם חיוך מאוזן לאוזן, עכשיו אנחנו מבינים למה התכוונתם. עכשיו אנחנו חווינו את זה, קלטנו את זה. את בכלל, באמת, לחוות את העניין הזה אחרי 10 חודשים, זה הישג פנומנלי. זה לא, אני חושב שזאת השיטה שלכם. זה לא הישג שלי, זה השיטה שלכם. אני לא אקח קרדיט, את יודעת שאני לא אקח קרדיט על הדבר הזה, כי כמו שאני אומר כל הזמן, אני למדתי אנגלית ככה שהייתי בתיכון, עוד בשנות ה-80, מיליניום שונה, ווקמנים, הכל בזכות מורה מדהים, מיסטר כהן, שככה לימד אותנו אנגלית, מכיתה ט' עד כיתה י' ב',
אותי לא לימדו דקדוק, אני תמיד אומר את זה וחוזר על הדברים לא האלה. צריך, ואנשים, לא כי... צריך, לא צריך. אני דקדוק. מסכים, אני מסכים. לא צריך דקדוק. למה לא צריך דקדוק? כמה התאמצתי לזכור, present perfect, continue, תתתו איזה שטויות, מה עשו לי. אין, זה רק לתקוע מסמרים בגלגלים. לדעתי, הלימוד האמיתי זה זו השיטה. זו השיטה. לחלוטין. לחלוטין. דרך אגב, למה, אני מאוד מסכים למה שאמרת כרגע. למה את מכנה את זה לתקוע מסמרים בגלגלים במקום של ללמוד דקדוק? כן, תראה, אני חושבת שהפואנטה היא לדבר ברצף, ולא להתחיל לתכנן את המשפט שלך. מה עכשיו? אני אומר עכשיו משפט שהוא עתידי, מה זה, עובד? לא, אין זמן. אתה צריך לדעת, לדבר ולהוציא את המילים, וגם אם טעית, לא נפלו השמיים. גם אם טעית, לא נפלו השמיים, ממשיכים הלאה. ממשיכים הלאה. איך הילד הקטן מתחיל ללמוד? איך הילד הקטן מתחיל ללכת? אתה יודע כמה פעמים הוא נופל בהתחלה, ושום דבר לא קרה. הוא אחר כך קם והולך. בסדר, אני לא, בטעם אני לא נועמת בכנסת, שאני צריכה שהכל יהיה, אולי, דברים שישרתו אותי. אז בסדר, אז לא אמרתי את המשפט בצורה המושלמת ביותר. מבטיחה לך שבפעם הבאה זה יהיה יותר טוב. אני סופר מסכים איתך, סופר מסכים איתך, כי בסופו של דבר, נכון, אנחנו מחפשים את היכולת לדבר באופן שוטף, את הרצף, לא לגמגם, לא לייצר. ולעבוד לפי כללים, בעצם, כהגדרה, גורם לנו לעצור ולחשוב מה הכלל, לבקר את עצמנו, האם אני אומר בצורה נכונה, האם אני משתמש בהטייה הנכונה וכו' וכו'. ואמר גם כן נקודה חשובה, אנחנו לפעמים פוחדים מאוד לטעות במה שאנחנו אומרים, אבל אין בזה היגיון, כי בינינו, גם כשאנחנו מדברים עברית, אנחנו טועים לא מעט, זוכר, נקבה, את יודעת, ואף אחד לא מאיר לנו. זה לרוב האנשים לא מזיז, מה שכן מזיז להם, שנדבר כבר, שנוציא את המסר. וזה מה שמעניין, כן? נכון מאוד. ולכן, נכון, ועוד נקודה, אם כבר אנחנו מעלים את זה, אנשים גם לא חווים הצלחה בצורה שכזאת. ושלא חווים הצלחה, הביטחון יורד. תראי מה השיחה האחת עם מלצר בחדר אוכל בחול, מה עשה? מה עשתה השיחה? נכון מאוד. פוצצה את הביטחון לשמיים, ומי שם? או... ואני גם לא בטוחה שלא היו שם טעויות. יכול להיות שם טעויות, יכול להיות, אבל זה לא הפריע. קיבלתי... השגתי את היד, מצוין. בפעם הבאה אני אולי אשיג אותה אפילו יותר טוב. סביר להניח. סביר מאוד להניח. עמליה, הסיפור שלך בעיניי הוא סיפור השראה לכל בן אדם צעיר של 60 פלוס, נקרא לזה ככה. את תיארת את עצמך מקודם בצורה כאילו מחר חלילה וחס נגמרים החיים. אני רק אספר לך שיש לנו פה חבר'ה בני 80 ו-82 שמתרגלים אנגלית בדיוק כמוך. ודרך אגב, אחד מהם קבע איתי, שהוא היה בן 80, זה היה לפני חצי שנה, קבע איתי סוג של דייט ואמר לי שאני אהיה בן 82, אנחנו נדבר ותראה איך האנגלית שלי תהיה מצוינת, שזה מקסים בפני עצמו, כי אנחנו מבינים שבן אדם שקם בבוקר ואומר שאני אהיה בן 82, אני אדע, יש המון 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 במשפט הזה, וזה פשוט מדהים לשמוע את החברה האלה. אז את צעירונת, עם כל הכבוד לך. צעירונת לחלוטין, במונחים שלנו את צעירונת, ושפו על ההישג שלך, ותמשיכי לתרגל אנגלית בצורה שכזו. וממש לפני שנסיים, כי נראה לי שכמו שאמרתי, הסיפור שלך הוא בפשט שלו הוא השראה לכל מי שרוצה לדבר אנגלית באופן שוטף. טיפ קטן, שאת, כאחת שעברה פה איזשהו תהליך, ששוב, הוא תהליך קצר בינתיים, יכולה לתת לאלה שמתלבטים, לאלה שספקניים, שדווקא מהמקום של השמיעה, הם ידעו לדבר אנגלית. תראו, הטיפ שלי הוא, לא לשכוח שאנחנו בני אדם, וכן לנסות, וכן לא לוותר, לא לוותר לעצמכם, כי את יודע, בסוף כשאתה לומד לשחות, אתה מרגיש וואו, וואי, מה קרה פה? לא, אנחנו בסדר.
אתם בסדר? אתם רואים אותי? כי כן. פשוט נעלמה לי התמונה. אז אנחנו רואים אותך ושומעים אותך. כן, בסדר. אז אני אומרת, כן. לא לוותר לעצמך, לעשות את הזה, להתמיד, לעשות, אני בטוחה, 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 שגם נראה תוצאות. היית אומרת שזה קשור לגיל כזה או אחר? את יודעת, יש כאלה חבר'ה שגם כן רואים את הילדים שלהם מתרגלים בכיתה ה' ואומרים לעצמם, לא, אני כבר עברתי את הגיל האפשרי. לא, לא, ממש לא. יכול להיות שאני צריכה קצת להתרגל יותר, אולי בכל זאת, תאי הזיכרון קצת נעלמו, אבל אני לא חושבת. אני חושבת שזה לא עניין של גיל, זה עניין של השקפה, עניין של רצון, ועניין של להתגבר על החסמים הפנימיים ולצאת לדרך. לחלוטין. אני חושב שתמצאת את זה בצורה הכי מדויקת שאפשר. זה לא עניין של גיל, זה עניין של תפיסה. יש הרבה מאוד עקבות, אנחנו תמיד מספרים לעצמנו למה לא ולמה לא ולמה לא. בסופו של דבר יש כן אחת, והיא לקפוץ למים ופשוט להזיז את עצמנו כדי לא לטבוע, ובסוף אנחנו מצליחים. אתה נכון יודעת, מאוד. מעטים האנשים שזרקו אותם לבריכה וככה הם טבעו, הם פשוט ניסו כזה, מקסימום הגיעו ככה לדופן הבריכה, תפסו את היד ואז קלטו את הפואנטה. עמליה, אני ממש רוצה להודות לך, ואני חושב שהצופים שלנו והמאזינים שלנו שישמעו אותך יקבלו ממך הרבה מאוד דרייב, הרבה מאוד השראה ואנרגיה טובה לעשות את זה. אני מאחל לך שתמשיכי לתרגל אנגלית בצורה שכזאת, שנגיע גם ליעד ההוא, עוד שנתיים, פודקאסט שכזה בשפה האנגלית, ונעבור אותו בשלום. זה יקרה, זה יקרה. כן, זה יקרה. זה יקרה, ובאמת תודה רבה על הזמן שלך, אני יודע שהבוקר הזה את מאוד עסוקה, אז אנחנו לא נעכב אותך יותר מדי, ולמאזינים שלנו אני אגיד, חברים, תקשיבו לעמליה, תקשיבו לפודקאסט הזה אפילו עוד פעם, כי יש מה ללמוד מהמקרה שלה, וזו ההוכחה שאלו שמתמידים מגיעים למצב שהם מדברים אנגלית באופן שוטף. בהחלט. תודה רבה בהחלט, לכולכם. תודה רבה לך. תודה, אני ממש, אין לי מילים להודות לך על, על העשייה, ודרך אגב אני עוד שבועיים גם טסה לחול, אז אני מקווה שגם אז יהיה לי אפילו יותר טוב. אז שוב, תודה רבה רבה לכם, אין ספק שגם דרך אגב הקטעים שאתם בוחרים הם מדהימים, ערכיים וטובים ומלמדים לחיים, גם אתה יודע, אני... היה איזשהו מאמר על חיים טופול ועל כל מיני כאלה שבכלל ידעתי על זה. לא שמעתי על כן. זה בעברית. זה המקום, את... דרך אגב, את מחמיאה כל כך הרבה פה על התכנים ועל העניין שאת מוצאת בהם, אבל זה המקום באמת להחמיא לצוות האורחים שלנו והכותבים שלנו, שעושים פה עבודה מטורפת כל שבוע בבחירת התכנים, ובכל ההפקה של כל מאמר שכזה, כי את יודעת, אנשים לפעמים יש להם את התחושה שזה איזשהו מוצר מדף. חברים, זה לא מוצר מדף, יש פה צוות שלם שעובד על התכנים הללו, כותב, מקליט, עורך, ויש פה מלחמת חורמה לפעמים. מה יהיה המאמר? האם זה יהיה מאמר א' או מאמר ב'? לפעמים אפילו יש שבעה מאמרים כמועמדים. וכיף לשמוע שאתם מרוצים מהדבר הזה, כיף לשמוע שאת מרוצה מהדבר הזה, מהתכנים. כן, הכוונה היא שאם כבר אתם שומעים 4-5 פעמים את אותו מאמר ביום, בואו נעשיר לכם גם את הידע הכללי. אני שמח לראות שזה גם עובד. באמת, תודה רבה. המון המון בהצלחה. תהני בנסיעה הקרובה שלך לחול. אני בטוח שהאנגלית שלך תהיה יותר טובה מפעם שעברה. ואנחנו תמיד נשמח לשמוע עדכונים ממך. מאה אחוז. בסדר? תודה רבה. עמליה. תודה רבה לכולם. ביי. אנחנו נתראה בפודקאסט הבא.